עולה נגמש על קברקיה ומתנמנמת הדובה על בטן מלאה קליה או ארץ ארץ חבובה ומנסר גלגל ירח בין עננים הנה הוא בא מרחב קצר מהסתרע או ארץ ארץ עקובה זה כאילו אופציה הראשונה זה שנהרוג, נלחם עם חיזבאללה בקטע טוב ומד. אופציה השנייה זה שהם יורידו איזה פלוגה וגם צבא לבנון ישותף. שלב הבא אתם בעצם פורקים רגלית, לוקחים את המעבר האדום ובסוף תפסים למצדה. בסדר? עכשיו אני רואה אתם מחייכים. יפה מאוד. את הדבר הזה על הכתפיים שלי וביחד עם כולנו לייצר פלוגה אחרת, פלוגה של אנשים שהם קודם כל בני אדם וחברים באמת, אני רוצה קודם כל משהו לא מובן מאליו לכל החבר'ה החדשים שהגיעו לפלוגה שבאמת אני חייב להגיד לכם זה לא מובן מאליו שנכנסתם ככה ולא באווירה של גבעת חלפון והגעתם מבולבלים באמת, שפו הגעתם, עשיתם הכל עם כולם ביחד, אני חושב שזה גם הוותיקים שאתם חיברתם אותם איתנו לפלוגה ואני מקווה שזה ימשיך ככה. פלוגה בשבילי, אם אני ככה מנסה להקביל את זה לחיים, זה עוד מעגל חיים או עוד קהילה. דבר שאתם פוגשים אותו פעם בשנה, פעמיים בשנה, חלקכם עוד חודש עם מישהו, עוד חצי שנה נפגש כולנו, אבל אני הרבה פעמים חי את זה כמעט יום יום, כל שבוע, כל חודש, והפלוגה מאוד מאוד יקרה לי.
אני משקיע בזה הרבה מהזמן של בחיים, משתף גם חלקכם, את המפקדים, חיילים לפעמים, כל מיני עניינים שעולים. באמת שהייתי מבסוט כל השבוע, הייתי מרוצה, אתם באמת פלוגה נהדרת, ואין מילים. אז תודה רבה. אז ברוך הבא לכל המצטרפים החדשים, יש לכם פה כתובת, הצטרפתם באמת למשפחה חדשה ומגובשת. זהו, ויש לנו רק למה להשתפר עוד. תודה רבה. אני ברש ומרוש רש, מביט בנשל הנחש, לא רק יכולתי גם אני כך להגיע. בהשי לי בלי כל חשש, תרבות של אור אשר יבש, וכמו חדש למחוז חפצי אגיע. אך אבא בשם